תודה לאבא ואימא. כתבה ריקי וקן. אבא ואימא, רציתי לומר לכם תודה. אתם הורים מתוקים, אתם הורים מצחיקים. את דרך האהבה בי נוטעים. ולי אומרים, אתה נבון, אתה תלמיד חכם, ואתם, האבא ואימא, הטובים בעולם. אבא ואימא שלי, החכמים, תודה שאתם כאן, ולי מותר, ולי אפשר, אתכם לשאול כל שאלה שאני יכול. אבא ואימא שלי, המקשיבים, אם קל לי, אם כואב לי, הם יודעים. מסבירים את מה שלא הבנתי. אבא ואימא, רציתי לומר לכם תודה על הבנה מושלמת לליבי. תודה שאתם סומכים עליי ומרשים לי לבחור. תודה שתמיד אתם מדליקים לי את האור. מזכירים שאני ילד, גם שאני חושב שאני כבר גדול, שאני חשבני, שיודע הכל. הוריי האהובים, אבא ואימא שלי, היקרים.